ואנחנו רוצים לומר שלום לרב אחר, חשוב מאוד, שהותקף לא פעם בשל ההתבטאויות שלו והבעתו את דעת תורה, הגאון הרב שמואל אליהו, רבה של העיר צפת. שלום כבוד הרב. שלום, שלום. אתה כבר מכיר, אתם כבר מכירים את הדבר הזה, שאתם אומרים משהו בשיעור או אפילו לא בשיעור ונהיית מאומה. אני חושב שהשופט שואם הוא פשוט חצוף. וצריך לומר לו, אתה חצוף. להסביר למה. כן. כמו שהסביר לפני הרב בצורה יפה ומכובדת, שזה תפקידו של הרב הראשי לומר את דעתו. ואני רוצה לומר יותר חשוב, אנחנו חיים במדינה שיש דברים מאוד מקודשים, כמו חופש העיתונות. זאת אומרת, גם עיתונאים שמקבלים את שכרה מקופת המדינה, יש להם חופש לומר כל מה שבא להם. יש חופש האומנות, כן? שתיאטרון כן. אלמידן למשל, יקבל כסף מקופת המדינה וישמיץ אותנו וזה בסדר. יש חופש היצירה, להציג את התמונה של ראש הממשלה תלוי על החבל וזה לגיטימי. יש חופש אקדמי, לכל פרופסור או דוקטור או מרצה לומר כל מה שהוא רוצה, הוא מקבל כסף לקופת המדינה, וילחמו על החופש הזה. יש חופש הפגנה, אתה יכול גם לעשות גיליוטינה בחופש הפגנה וזה בסדר גמור. אין חופש לרב לומר את דעתו, חצוף, חצוף, חצוף. צריכים להילחם על הדבר הזה? הוא מנסה אותנו למותח את הגבולות, לראות כמה אנחנו נשתוק. אנחנו צריכים לקום ולהגיד לו, כל הרבנים, ש"ס, ציונות דתית, ליטאים, חסידים, עד כאן, כולנו עם הרב יצחק יוסף, לא איתך. הגזמת? מה אתה חושב לעצמך? שאנחנו הפקר? מה זה הדבר הזה? הרי אתם בעצמכם אומרים שמערכת המשפט שלכם היא קלוקלת. נשיא המדינה כבר אמר שיש פה, הוא לא רוצה לומר את הביטוי החריף שלו, כי אסור לחזור על זה, היום זה לא חוקי, אבל ריבלין אמר, כן, שיש פה פשוט כנופיית שלטון החוק. זה הביטוי שלו. היועץ המשפטי לממשלה אומר שפרקליט המדינה שם ליד על הגרון וחונק אותו. הוא אומר בעצמו, מה אנחנו צריכים לדבר? זה הצורה שבה הם מתנהלים. קלמן ליבסקין חשף כמה פעמים נשיאת בית המשפט העליון דנה בתיקים שבעלה מייצג אותם והיא נוגעת בהם. חלפת לכמה, מה, כאלה מעוותים, הם יטיפו לנו מוסר? מי? מי? מי זה האנשים האלה בדיוק? אין מערכת יותר קלוקלת, מערכת המשפט בישראל, חייבת רענון, הם לא מרשים שאף אחד יבקר אותם, אסור לבקר אותם, הם קדושים, הם עליונים, הם טהורים, הם הכל. חלף, כמה אפשר? אנחנו כולנו עם הרב יצחק יוסף, אני רוצה לומר, זה לא צריך רק להיות דיון פה ביני לבינך. אני רוצה שכל המאזינים יצאו מאזור הנוחות שלהם, תפסיק לשבת על הכיסא ולהגיד הרב צודק, לא. אנחנו צריכים לקום כולנו. אם אלה בבלפור יכולים לבוא להפגין, לבטל את תוצאות הבחירות, אנחנו חייבים להפגין לכבודה של תורה. לקום כולנו, להגיד להם, סטופ, מי אתה? מה אתה בן אדם? הרב קורא בעצם לצאת להפגנה על העניין הזה? לא הפגנה, הפגנה רבה, ודאי. לא יודע אם הפגנה פיזית, לא יודע, יש אנשים שיתארגנו את זה. ידברו, את הרב זמיר, איפה כולנו צריכים לקום. לקום ולבוא ולומר, עד כאן. עד כאן, מה זה הדבר הזה? השאלה אם זה באמת כצעקתה, או שבסך הכל יש פה עניין פורמלי, כי באמת על פי כללי האתיקה של דיינים בחוק, אסור להם להתבטא נגד מערכת המשפט, שהם בסופו של דבר חלק ממנה, וכשהרב הראשי, כמו שאסור לו להתבטא את התבטאיות פוליטיות, אסור לו לתמוך במפלגת ש"ס, למרות שכולם יודעים שהוא תומך במפלגת ש"ס, אבל אסור לו לומר את זה, כי זה החוק שרב ראשי, תפקיד ממלכתי, לא יכול לומר, אז יכול להיות שגם את העמדות שלו על מערכת המשפט, כל עוד הוא מכהן, כדיין, אסור לו לומר, יכול להיות שזה עניין הרבה פחות ערכי והרבה יותר פורמלי. לא חביבי, אנחנו לא תמימים, כן? אנחנו יודעים בדיוק מה, שאנשים אחרים שגם להם אסור להתבטא, הרי אסור לשום עיתונאי להתבטא התבטאות פוליטית, נכון? זה החוק. הוא מקבל את שכרו בקופת... יש חוק, ודאי שזה חוק, ודאי. על עיתונאים? עיתונאים ברשות הממלכתית, ודאי שאסור. אה, כן.
וכאן 11 עשו התבטאות. ברשות, מישהו מקיים את החוק הזה? למה להם זה מותר? למה זה, את החוק הזה הרי אף אחד לא מיישם. למה זה לא מיישם? כיוון שהם חזקים ואף אחד לא מתעסק איתם. אז אנחנו צריכים להגיד להם, גם אנחנו חזקים. אל תתעסקו איתנו. אתה לא הולך לתקוף, אתם יודעים, היום אחד הם התחילו איתי, וחשבו שזה, אולי נתפוס אותו, מחר יתפסו את הרב יצחק יוסף, מחר יתפסו עם מישהו אחר. אם זה לא נעשה מתמימות, יש פה מערך שבא לומר, אתם תשבו בפינה שלכם בשקט ואל תתערבו, אתם לא ננהל את המדינה. מה המטרה הסופית מבחינתם? לשים לנו יד על הגרון. זו השיטה. כך אמר למנדלבליט. אנחנו מאמינים לו. לשים יד על הגרון של בן אדם, כדי שיתת למנהל את המדינה כמו שהם רוצים. בשום פנים איפה זה לא ילך. אנחנו לא... הרב מרגיש שלפעמים האיומים הללו באמת גורמים אולי לפחות לרב לחשוב פעמיים לפני התבטאות כזו או אחרת. הרב חושב שיש לזה השפעה על רבנים? ברור שזה, אני לא אומר, אני מקווה שזה לא משפיע עליי. כי ביום שזה ישפיע עליי, אני צריך להתפטר. ברגע שרב לא מעיז לומר את משהו הוא מאמין בו, הוא צריך להתפטר. שמה אתה מקבל מזכורת? אתה מקבל מזכורת בשביל לומר את דעת תורה. לא בשביל להתייפייף לפני שי ניסן. או ראשועם או מן דהו אחר. ישעיהו, סלח לי שאני מביא דוגמאות מהתנך, ישעיהו פחד מהמלך? ירמיהו שם אותו בבור המטרה כי הוא עיז לומר את מה שהוא חשב? הרמב״ם פחד לכתוב על המוסלמים את מה שהוא חושב? חי תחתם. רבי יוסף קארו פחד לכתוב איסור לא תכונן בשולחן ערוך? מישהו מרבותינו פחד? מזל שהם לא פחדו. מזל שהם לא פחדו. הם לא חיו במדינת ישראל בשנת תשפ"א. הם חיו תחת שלטון של ערבים, עריצים, ברברים, אכזריים. והם לא פחדו. הם אמרו, הלכה, זה הלכה, נכתוב אותה. וכתבו אותה, ולא פחדו. איזה פרצוף היה לנו אם ירמיהו היה מפחד לומר את האמת, שאלוקים אמר לו? איזה פרצוף היה לנו? אז הוא ישב בכלא, והסביעו אותו, וזרקו אותו לחתר המטרה, ובסוף הוציאו אותו. אנחנו צריכים להילחם על הזכות לומר את האמת. אסור לרב, אסור בשום פנים ואופן לרב, לא תגורו מפני איש. איסור תורה. צריכים לקום, לקום על הרגליים. אני מפחד, אני כמוך חושב שיש רבנים, שאולי מפחדים וחוששים, ואולי במקום שאני אדבר על זה, אני אדבר על משהו אחר, גם זה תורה וגם זה תורה. מה זה הדבר הזה? מה, הסתימו את הפה לרב הראשי לישראל? מי? מי? איזה פקיד שחבר הביא אותו, חבר הביא וחבר? אנחנו יודעים איך זה הולך פה במערכת המשפט. הוא ייתן מוסר לרב יצחק יוסף, הוא מגיע לקרסוליו. אחת הנקודות שהרב באמת התבטא, וגם בשאלה הוגשה אותה עתירה, זה שבגץ ביקש לחייב את הרבנות הראשית לקיים מבחני רבנות גם לנשים, לא למנות נשים לרבניות, אבל כן לתת להם את אפשרות לגשת למבחנים, ואז הרב יצחק יוסף אמר שהוא לא יציית לזה, ואם אכן יחייבו אותו, הוא ישביט את כל מערכת המבחנים, מה שהם ראו בזה כהפרת חוק. איך הרב רואה את הדברים? אני רוצה לומר לך שיכול להיות דעות שונות בנושא הזה. אבל זה בכלל לא הנושא. בכלל לא הנושא. יכול להיות נושא כזה, ברור שיחיפשו את הנושא שהכי קל עליו לתקוף, כדרכם. הם עובדים בחוכמה. אבל זה לא הנושא. הנושא הוא החופש של הרב יצחק יוסף, לנהל את מועצת הרבנות הראשית, לפי הבנתו, לפי אמונתו, לפי מה שהוא למד, לפי התורה שהוא קיבל מאבא שלו, לפי שאביו קיבל מרבותיו, לפי התורה שקיבל ממשה רבנו. זה החובה שלו. הוא מבין ככה, זה מה שהוא מבין. הוא הרב הראשי לישראל, והוא זה שקובע. לא, הוא ראשון, עם כל הכבוד. אני חייב לשאול, במשפחות אליהו ויוסף, לא תמיד הלכו יד ביד בכל שורות הדברים, זה לא משחק אצלכם שום תפקיד כשאתה בא להגן עליו נגד התקפות כאלה? מה זה שייך? זה לא שייך. זה התורה של כולנו. זה לא שייך. אז יש ויכוח כזה בהלכה, ויכוח אחר בהלכה. מה זה קשור? זה התורה של כולנו. הוא הרב הראשי של כולנו. על מה אנחנו מדברים? זה בכלל לא... סליחה. לא, בסדר, רק שאלתי. רק עניתי. אוקיי, כן. הרב שמואל אליהו, רבה של צפת, תודה רבה על הדברים. תודה לכם, שלום שלום.